חדרה הכריזו בתחילת השבוע על סכסוך עבודה על רקע כוונת המפעל לפטר כ-80 מהם בשל הפסקת העבודה על אחת המכונות בסופי השבוע. אלנה גורביץ' עם הדיווח הזה. 200 עובדי מכונה מספר 4 במפעל נייר חדרה התבשרו בשבוע שעבר על הפסקת העבודה בימי שישי ושבת. המשמעות, פגיעה של עשרות אחוזים בשכרם. אני מחזיר כל חודש 3,500 שקל, יורידו לי 30%, 35%, אין לי מאיפה לשלם. אני אבוא ל3 ילדים, אני לא יודע מה לעשות חודש הבא. השבוע נאלצו העובדים לספוג גזרה נוספת. 80 מתוכם קיבלו מכתבי זימון לשימוע לפני פיטורים. בתגובה, הם הכריזו על סכסוך עבודה שייכנס לתוקף בעוד שבועיים. עם ההנהלה הזאת הם מביאים את המפעל הזה לעבדון. הם עצרו מכונה שלמה, והם לא מבינים איזה נזק הם עושים למפעל. אנחנו נאבק, חשוב לנו מקום עבודה הזה, יותר ממה שחשוב להם. אני רוצה שיגיעו להסכם, שיהיה מקובל על כולם ושלא יהיה חד צדדי. ההנהלה טוענת שמדובר בחלק ממהלך התייעלות שנועד להתגבר על גירעון של 30 מיליון שקלים. העובדים מבקשים שזה לא יעשה על הגב שלהם. ההחלטה שלנו נובעת מרצון שלנו להוזיל את עלויות הייצור שלנו כדי שנוכל להתמודד במחירי שוק של הנייר. כל השאלון לחודש האחרון השקיעו איזה 15 מיליון ועכשיו סוגרים אותה. בשנים האחרונות התרבו המאבקים במפעל, והחשש הוא שבעתיד הלא כל כך רחוק תהיה סכנה קיומית אמיתית לנייר חדרה, המעסיק כ3,000 עובדים. ה-Worst case scenario יכול להיות מאוד דרמטי. חלילה, אנחנו מקווים שהוא לא יהיה, אבל המפעל הזה גם יכול להגיע למצב שהוא ייסגר.